מחויבות. מה הוא אמר? מה הוא אמר? לא מחויבות. מי נדפק מזה? כן, אבל זה לא שהיא באמת מסירה כל אחריות, כי אם הייתה מסירה כל אחריות, אז מה אכפת לי מה קורה לי? לא, אני אחראית למה שקורה לי, אני לא רוצה לסבול. אם את לא אחראית בכלל. עכשיו בוא נתקדם. אתה יכול להסביר? מה את רוצה שאני אסביר? איך לא תהיה מלחמה? שתהיה, מה אכפת לך? אני רוצה להבין, איך לא תהיה? אני רוצה שלא תהיה. למה? מכל השקרים שבעולם, הצעת השקר שסיודי יותר אמיתי. לא יכול לשקר שום שקר אחר, רק כדי לדחוף את האמיתיות. את לא רוצה מלחמה. אני חושב שזה יותר אמיתי שיש מלחמה. איך? למה להילחם בזה שאת לא רוצה מלחמה? את לא רוצה מלחמה, וזה בסדר, זה מושלם. למה להילחם בזה שאת לא רוצה את זה? אם את לא רוצה מלחמה, אל תילחמי בזה שיש מלחמה. יש מלחמה, ואת אומרת, לא, אני לא רוצה מלחמה. אבל את נלחמת בזה שאת לא רוצה את המלחמה. את לא רוצה מלחמה, וזה משלם שאת לא רוצה את המלחמה. אני לא באמת לא רוצה, היא הופכת את המחשבות שלה, כל פעם אני רוצה, אני לא רוצה, אני כן רוצה, אני מתהפכת. זה לא רוצה את זה שיש לך, זה משלם. אחרי כן, את מרגישה שאת סובלת? להכיל את זה. מה את מרגישה ביום יום, שיש לך את הקונפליקטים האלה? את מרגישה הנאה, או סבל, או גם וגם? מה את מרגישה? גם וגם. עכשיו, מה את מרגישה? נגיד, תחלקי לנו באחוזים. כמה סובלת, כמה נהנית? 50-50. קונפליקט? אוקיי. שיש לך קונפליקטים לעבוד, לא לעבוד, אז בעצם זה שיש בתוכך את הברדק, 50% נהנית, אומרת איזה כיף שיש מלחמה. למה כל כך כיף לך המלחמה? למה? למה כיף לך? למה את נהנית מזה שיש בתוכך מלחמה? הקונפליקט. כי בזכות זה אני קמה מיטה. בזכות המלחמה? לא בזכות המלחמה. בזכות זה שיש לך רצון לקום עד כמה, לא בזכות זה שיש מלחמה. שאת לא מסוגלת לקבל, כשיש בתורך מחשבות מתנגדות, זה עושה לך טוב? מה זה עושה טוב? גורם לי תנועה. לא מתנגדות. זה שאת רוצה ללכת לעבוד, זה מה שגורם לך ללכת לעבוד. לא המלחמה עם הלא לעבוד. עם המלחמה הזאת, כן לעבוד, לא לעבוד, גורם לי תנועה. וזה טוב לך? 50%? רוצה מהם. לא, אבל 50% זה טוב לך. שאלת עצמך אם את צדיקה פעם? אמרת לעצמך, אם אני צדיקה, למה אני מתפקת? שאלת עצמך את השאלה הזאת פעם? שאלת, אמרה בתוכך המחשבה הזאת? אולי חטאתי, אולי איזה פשעים עשיתי? שאלת את השאלה הזאת? שאלת פעם את השאלה הזאת? אם לא הגיע, זמן שתשאלי אותה. למה? אולי לא ידפק אותי, כי עשיתי איזה פשעים. אז אני אגלה לך אז, אם את צדיקה או לא צדיקה. אוקיי, אז איזה פשע עשיתי? אני אמרתי שעשית פשע. אמרתי לך, אני אגלה לך אם עשיתי פושעת או לא. אוקיי. מישהו אומר לך, אז אני אסביר לך, שתדעי לך, את נהנית 50%, סובלת 50%? 50% פושעת, 50% לא פושעת. ואת סובלת רק בגלל הפשעים שלך. ומה הפשע יקרה? אמרתי. שאני אקיים. יש פתרון. הפשע שאת חושבת שאת פושעת. כי את חושבת שאם תתחיל לעבוד, את תבגדי ברצון שלך לא להיות במחויבות. ואת חושבת שאם תמשיכי לא לעבוד, את תבגדי ברצון שלך שלא שאת צריכה לדאוג לעצמך. נכון? את אומרת, אם אני אלך לעבוד, אז אני בוגדת ברצון שלי לנוע. אם אני לא אלך לעבוד, אז אני בוגדת ברצון שלי לדאוג לעצמי. בקיצור, את חושבת שאת פושעת, ולכן את סובלת. את לא מבינה שגם אם אני אלך לעבוד, אני בכל מקרה לא דואגת לעצמי, וגם אני עדיין נאמנה לחופש שלי, וגם אם אני לא הולכת לעבוד, אני גם דואגת לעצמי, וגם לא נאמנה לחופש שלי. אם היית מגיעה לשווה, לא הייתה לך דילמה. טוב, בוא נסביר את זה יותר טוב. מי רוצה להסביר? איך היא מגיעה לשווה? אני לא רוצה להסביר. מה אתה רוצה? יש לך שאלה? למה? יש לך שאלה? כן. מה השאלה? למה זה יותר כיף לראות סרט? סרט ולא ללכת לעבודה. למה זה מצטער לנו ככה? למה זה לא בא לנו הפוך? יש מלא אנשים שאתה אומר לו, בוא תראה איתי סרט, אומר לך עזוב, אני רוצה ללכת לעבוד. לא, רק אנשים כאלה. רגע, לא יש. אין או אתה לא מכיר? אני מכירה.
אתם יודעים, אתם מתווכחים איתו על עובדות, יש או אין, אני מתווכח איתו על המהות. אל תגיד אין, תגיד אני לא מכיר. אוקיי, אין הרבה כאלה, בוא נקרא לזה ככה. תגיד, לא, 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 לא. שמונה שעות שלך יהיה... תגיד, אני לא מכיר הרבה כאלה. אני לא מכיר. יפה, אתה לא מכיר ויש הרבה כאלה. כמה אנשים אתה, כמה אנשים יש בעולם? 7 מיליארד. כמה אתה מכיר? אני? כמה אתה מכיר? מיליון. 1,000. את כל תושבי המדינה, 6 מיליון, יותר חכה, 6 מיליון. כל האנשים שאתה מכיר, מתוכם הרוב, מעדיפים סרט ולא לעבוד. אבל כל השאר מעדיפים לעבוד ולא סרט. אז למה אני בכל אופן מעדיף ללכת לשחק כדורגל, לא יודע מה לעשות? יש לך פגם. אה? יש לך פגם במנגנון. למה לא, מה אכפת לך? אבל למה יותר כיף לי שם? למה יותר כיף לי לעשות דברים אחרים? זאת שאלה אחרת, אבל שני לא יודעים, נכון? זאת שאלה אחרת. כן, זה מה שאני שואל, למה זה מתוקף? בוא נחזור, זה קשור למה שהיא שאלה. חזרנו פעם לסיפור העבודה והמנוחה. למה יש קונפליקט? זה תמיד אותו דבר. למה יש קונפליקט? כי את חושבת שזה שונה מזה. ולמה את חושבת שזה שונה מזה? כי בראש, את לא בודקת עד הסוף. האם באמת זה שונה זה מזה? למה רע לי בעבודה? והאם באמת זה יותר טוב לי בבית? ולמה טוב לי בבית? האם זה יותר רע לי בעבודה? פשוט נדמה לך שכשבבית את לא עובדת, ובעבודה את כן עובדת. זה מחלה, זה שיגון. מה את מבינה? אני לא מצליחה... אני לא אמרתי שאת לא מצליחה. אני לא מצליחה להיות בעבודה. יש לך אמונה חזקה. אמונה שאומרת שלעבוד זה עבודה, ולנוח זה לא עבודה. יש לי הגדרה, עבודה, ובעצם אני עובדת כאילו בתנועה, במחויבות, ומנוחה זה מקום שאני לא בתנועה, לא במחויבות, זאת אומרת, יש לי הגדרה. את רוצה שאני אגרום לך שיהיה לך קל לעבוד? את רוצה שאני אגרום לך שיהיה לך קל לעבוד? תביני שאת תמיד עובדת. את יודעת את מי את עובדת? תגיד אתה. מה? את מי את תמיד עובדת? עצמי. את הרצון שלך. יש לך 24 שעות, יש לך בוס קשוח, 24 שעות, קוראים לו רצון. לא שהוא קשוח, הוא לא קשוח, הוא אומלל, הוא מסכן, אבל הוא שם. אין חופשות, אין חופשות, אין ימי מחלה, אין פיצויים, אין מה לעשות, אין שחרורים. אין שחרור מוקדם. יש איתו גם בעיה. אם יש לך התנהגות, אם יש לך התנהגות טובה, זה לא מספיק שאתה צריך. אבל הרצון שלי גם איתך שאני עובדת אצלו. תקשיב בשביל את התמים. הוא מרגיש לי אחר מבחינת ה... זאת אומרת, הסיפור עליו הוא אחר. תקשיבי, את לא קולטת. מה קורה איתך? אם היית מבינה. גם פעם שאלת אותי, זה משפט, שאת רב עם מישהו עובד משפט, אז אמרנו, בכל מקרה את רב כל הזמן, נכון? זה אותו דבר. זה מה שאת לא מרוכזת. כי נתתי לך את התשובה פעם. עכשיו אני מסביר עוד פעם. בסופו של דבר, את 24 שעות עובדת. כשאת ישנה, את עובדת בפעולות שאת עושה. את 24 שעות עובדת. גם כשאת ישנה, את עובדת בלמלא את זה שאת רוצה לנוח. יש לך רצון לנוח ואת מתאמצת לנוח. את מוכנה שלא יהיה לך כסף, העיקר שאני אנוח. זאת אומרת שאת מתאמצת לנוח. כאילו יש לך עבודה קשה, אמרו לך את תנוחי, וגם אולי לך מה לאכול את תנוחי. אז את עובדת קשה מאוד. את מתאמצת מאוד כדי לנוח. את עובדת קשה כדי לא לעבוד. אז בכל מקרה את עובדת, אבל מה זה משנה לך אם פה או פה? השוני הוא בצורה. צורה אחרת, אוקיי, זה הרבה, כמו ש... אם תביני את זה, אז לא יהיה אכפת לך אם את עובדת או לא. שאין לי לפי חוק שעובר, עדיין שתוכלים לעבודה, לא הולכים לנוח. אומרים? מי אומר? אתה אומר. כן. למה אתה אומר? מי מדברים? אדם אומר, אדם אומר. אתה מדבר בשם עצמך, מה זה אומרים? אבל עדיין אומרים, מה אתה אומר? כן, זה רק... אין כוונה. הכוונה היא שתחף מפשע, אבל תלך לכלא. אבל מה זאת אומרת לכלא? הכוונה היא שמציאו אותך לחופשי. מה אכפת לך? לך לכלא. מה זאת אומרת? אבל זה הכוונה. לא, זה היה הכוונה, אבל אתה פושע. אבל למה? אבל זאת הכוונה. מה זה משנה?
הכוונה שלי שאתה חס בפשע, אבל פסק דין בא לכתוב שאתה אשם. אני צודק. גם שהוא אומר אני צודק, גם שאתה אומר אתה צודק, אתה לא באמת מתכוון לזה, כי אתה תכף תחזור על הטעות הזאת עוד פעם בצורה אחרת, נכון? נכון. זאת אומרת, אתה יודע, גם אם אתה אומר שאני צודק, אתה לא מתכוון. גם בזה אתה צודק, אבל בכל מקרה. עכשיו, רגע, עכשיו תקחו דוגמה. עכשיו, אני עובד מאוד קשה איתו. ויותר גבוה, אבל לטחון מים. כי מים שאתה תוכל, אומרים לטחון מים זה כאילו עבודה בלי מאמץ. לא, כל מתחלה, זה ממש מסכן, ממש מאוד חמים. נכון. עכשיו אני אסביר. כשאתה תוכל מים, זה בלי מאמץ. נכון שזה לא נותן לך שום דבר, נכון שאתה כאילו תוכל מים. ובצד שני, אתה גם לא מתאמץ כל כך לטחון מים. זה לא נורא, עכשיו אתה נגיד. עכשיו אצלך, עכשיו הוא ממש, הוא גם כשהוא תוכל מים הוא מתאמץ. תראו לו את מתאר. מסכים לי שנוסע לאופניים על פריים. קשה. קשה. זה היה כי אמרת... רגע, עכשיו איתך, אני רוצה להסביר, ואתה תראה איך מה שאני מסביר עליו, זה אומר את שורה שלך. עכשיו, איתך זה יותר גרוע מלטחון מים. למה? כי קודם כל אני מתאמץ. אפילו מדבר, אפילו צריך לשתות מים, כי אני מתאמץ לדבר איתך. וזה גם לא עוזר. זאת אומרת, אתה אומר לי, אתה צודק, ואני יודע שגם זה אין לו משמעות. אז אתה צודק, הוא לא מתכוון, עוד שני, תגיד עוד פעם, עשה לטעות. אבל הוא מתקדם? לאיפה הוא מתקדם? באיפה שהוא יכול? זה לא ברור שלו. מתקדם, אז ביום הראשון שהוא בא לפה, עם אותם שאלות. אותו דבר, רק במילים אחרות, אותו שאלה. אז יכול להיות יש שאלה? קח אותו לדוגמה. מה יום הראשון שהוא בא לפה עד היום, אותו שאלה. כולם בסופו של דבר, אותו שאלה. עוד שאלה ברור כאלה. נכון. אז למה בכל זאת אני מתאמץ להסביר לו? זאת בעצם השאלה הקשה. אתה מסתלם טוב. קורא לך הכל. אני אסביר לך למה. כי אני יודע שאם אני לא אתאמץ בזה, אני אתאמץ משהו אחר. זה לא משנה. בכל מקרה אתה מתאמץ. אם לא הייתי מדבר איתך, מה הייתי עושה? הייתי מתאמץ לחפש מה מעניין אותי בטלוויזיה. הייתי מתאמץ לחפש משהו. הייתי מתאמץ להירדם. הייתי מתאמץ להתעורר. הייתי מתאמץ למשהו. בכל מקרה אתה מתאמץ. אז אני מתאמץ איתך. יש תחושה או לך יש תחושה? לי יש תחושה. אז למה אתה אומר יש תחושה? אז תגידי לי יש תחושה. אל תגידי לי את החלטה לב. לא, שים לב, מה אתה מדבר? יש תחושה. יש תחושה, תגידי, עדיין לי יש תחושה. זה לדייק כחות השערה. איזה כחות השערה? זה דיוק פשוט, זה דברים פשוטים. למה את אומרת תחושה? תגידי, אמרתי. אבל אליה, המורים שלנו משהו, לא אנחנו. הנה, המורים שלנו משהו. ברור שאתה מורים שלנו. יש לי מורה שאני מאשים אותו. טוב, בכל זאת. אני גם לא יכול לסבול ברחבות. אני אמרתי, בפרק הראשון, שכל מה שאני אומר זה שקר. לכן אי אפשר להאשים אותי. רגע, עדיין תחושה את לא מבינה, את לא מבינה שאם מישהו עכשיו... לא, בכל אופן אפשר, בכל אופן. חברים. אבל לא כזה קשוח במקומות מסוימים. אם נגיד מישהו...